אם רק תגידי ריקוד זוגות, אנחנו מתחילים בין בשמאל, בת בימין על קו המעגל. חילוף, סיכול, 3-4, כפיפה לאחור וסיבוב לחץ. פנים למרכז, כניסה פנימה, כפיפה, וסיבוב החוצה לאחור, 4. יחד, 3 ו... חילוף, סיכול, הצידה לאחור, מתח ולחץ. למרכז המעגל, פנימה, כפיפה, וסיבוב, 2 כפיפה לאחור. כאן אנחנו ממשיכים ונעים על קו המעגל בין בשמאל בד בימין, 1, 2 וציר, חוזרים אחד אל השני, 2 ועצור. משקל מסובב את הבת, כפיפה לאחור וחצי סיבוב לחץ. נוסיף כפיפה אל הבת, בין בשמאל בד בימין, הבן מסתובב שמאלה, לאחור הבת מסתובבת ימינה והכל מההתחלה. חילוף, סיכול, 3, 4, כפיפה לאחור, לחץ למרכז המעגל, כפיפה לפנים, סיבוב חזרה ומתח לאחור, על קו המעגל ופונים, חוזרים, ומשקל לסובב את הבת, מתח, חצי סיבוב לחץ, כפיפה אל הבת, הבן מסתובב, כפיפה אל הבן, הבת מסתובבת, כבר עומדים עם הפנים לכיוון ההתקדמות לחלק הבא והאחרון. בחלק הבא אנחנו ממשיכים צעדת חילוף על קו המעגל בין בשמאל בת בימין, 1, 2, 3, סיבוב, 2, 1, 2, 3. אנחנו ממשיכים במשקל, הבן שמאל, הבת ימין, משקל, החלף צעדת חילוף מאחורי הבת, משקל וחוזרים מאחורי הבת. סיבוב שלם הבן שמאל, הבת ימינה, ומיד פתח סקל פנים אל פנים, כשהבן עם הגב למרכז המעגל. נסיים בחילוף סיכול על קו המעגל. משקל, הבן מביא את היד מאחורי הגב, מחליפים מקומות, 3-4, ומתחיל את הריקוד מההתחלה. זה הכל, תודה. את עכשיו נוגעת בתוכי הלילה כמו גלים, ואם רק תגידי, אם רק תלחשי לי, בואי איתי הלילה לעולמי, בואי איתי. כל הכוכבים שלה עכשיו אני יודעת, עכשיו אני נוגעת בטיפה של מים על הפנים, ואם רק תגידי, אם רק תלחשי לי, רק אותך רציתי כל החיים, כל השנים. שלך